בשבילי האולפנה היא הבית. האולפנה בשבילי היא המקום שהכי כיף לי להיות בו. אני יכולה להרגיש פה תמיד בנוח, כל הזמן. צביה מלמדת אותי להיות אישה יותר טובה בעתיד. כששואלים אותי מה זה אולפנה, אני אומר שהאולפנה זו משפחה. זה העובדה הזו שאפשר לקבל SMS או טלפון בלילה מאחת התלמידות, יש לי בעיה כך וכך ואני מעוניינת שאולי תעזור לי לפתור אותה. זה קשר שהוא מציף, הוא כל הזמן והוא חלק מה-DNA של האולפנה. ואתה נותן לנו בלב את התקווה שנדע ימים יפים של אושר ושמחה ואני מתפלל. ההרגשה הזאת שהכל פה משפחתי זה בעצם מהשנייה הראשונה שאני נכנסת בשער, שאתה רואה את השומר, את כל החברות שלך, בין אם הם בכיתה שלך, בין אם הם לא, את מרגישה את זה, את ההדדיות הזאת, כל אחת היא בשבילך פה כמו אחות, או זה שאת פונה ואת תמיד יודעת שיהיה לזה, יהיה מי שיענה, יהיה מי שיפנה אלייך, יהיה מי שיעזור לך, כל מה שאפשר. ואני חושבת שמה שמיוחד באולפנה זה היחס האישי בין המורים לתלמידים. הם תמיד פה בשבילנו, תמיד עוזרים לנו, ובכל מה שאנחנו מתקשרים. בוא תקרוא איתי, אחי תרגיש גם אתה פתאום שמח. כשהלב נפתח תרגיש בפנים. באולפנה שלנו לא מוותרים על אף בת ועוזרים לכל בת להצליח. אם זה בשעות פרטניות, אם זה בדפים מצולמים, לא מוותרים עליה. האולפנה שלנו חברה בתוכנית אקדמיה בתיכון שמעודדת למצוינות. אפשר לצבור נקודות לתואר כבר בתקופת התיכון. מרגיש קרוב אליך לדבר אני הבן שלך. גדלתי כאן בקריית גת. בתקופה שלי, כדי ליהנות מחינוך אולפניסטי טוב וערכי, נאלצתי לנדוד רחוק מהבית ולהגיע הביתה פעם בשבועיים. היום אני שמחה שהאפשרות הזאת היא קיימת כאן, אצלנו בעיר, באולפנה שלנו. שנדע ימים יפים של אושר ושמחה ואני מתפלל רק אליך קורא שתשמע אותי ודמעותיי תראה שנזכה. אני רואה שהבית ספר שם דגש על הצד הערכי, החברתי והאמוני. דואגים לכל בת שהיא תהיה בסביבה, שאף פעם לא תהיה לבד ושיהיה לה נוח. אחד הדברים המשמעותיים והמיוחדים כאן באולפנה זה כל הנושא של הובלת הפרט והעצמה שלו. זה בא לידי ביטוי בכמה אופנים, דרך שיחות אישיות, שיעורי כישורי חיים, שיעורי חלמי שבהם עוסקים בנושאי התפתחות שונים, וכמובן הרבה מאוד קשר אישי. גם אתה פתאום שמח כשהלב נפתח תרגיש בפנים כל העולם זורח. הגענו הקיץ לעיר, באנו לפעול בגרעין התורני. חיפשנו מקום טוב לבת שלנו, אולפנת צביה קריית גת. פשוט ממלכה של הבנות, חום, אהבה, משפחתיות, מצוינות בלימודים, פעילויות חברתיות, כל מה שרק אפשר לחלום. בתור רב האולפנה אני רואה פה מדי יום בנות שצמאות ללמוד, הן סקרניות, הן שואלות, הן רוצות להאמין. הן לומדות לא רק מה שצריך, מעבר לשעות הלימודים, בהפסקות, רמב"ם יומי, הלכה יומית, מתכנסות לתפילת מנחה, ממש תענוג. אחד הדגלים שלנו באולפנה זה קידום הבנות דרך העשייה החברתית. ומה זה אומר עשייה חברתית? זה טיול שנתי כל האולפנה, זה שבתות אולפנה, זה ליל סליחות, בין אם בכותל, בין אם מערת המכפלה, זה ימי גיבוש, זה ערבי במה, זה הכתרה, זה מבצעי פורים ומבצעי התנדבויות. כמו כן, יש לנו באולפנה גם מועצת תלמידות שמובילה לאורך כל השנה פעילויות ערכיות לטובת הבנות. בקיצור, יש כאן לא רק ערכים, אלא גם כיף. אתם מכירים את זה שיש לכם משהו טוב בידיים, שרק בדיעבד אתם מבינים כמה זה היה טוב. מה שמיוחד בצביה, שמעריכים את זה כבר עכשיו.
וצביה בונה אותי להיות מי שאני. כלים לא רק לפן הלימודי, אלא בפן החברתי, הערכי, האמונתי. בכיתה י"ב מכינים אותנו לשירות לאומי משמעותי, לעבור את השנה הזאת בצורה המשמעותית ביותר, בצורה התורמת ביותר למדינה. אנחנו מאמינים שברגע שנבנה לתלמידה עולם ערכי חזק, ממילא גם תבוא המצוינות הלימודית, ממילא גם תבוא הסקרנות האינטלקטואלית. אנחנו מאמינים שכשאנחנו מחנכים תלמידה, זה לחנך אותה למשהו הרבה הרבה יותר גדול מאשר עולם אולפנה רגיל. זה לחנך אותה למחויבות מלאה לשמירת תורה וקיום מצוות, זה לרגישות לחברה, זה לשאיפה ולסקרנות אינטלקטואלית, וכמובן להיות אדם תורם וחיובי בכל מקום שבו היא נמצאת. אחי תרגיש גם אתה פתאום שמח כשהלב נפתח תרגיש בפנים כל העולם זורח בוא תרקוד איתי אחי תרגיש גם אתה פתאום שמח כשהלב נפתח תרגיש בפנים כל העולם זורח